פתוח. מי זה אימא? לא יודעת, רגע. מה אכפת לך מזה? אתה מדבר? מי דופק בזמן בבוקר? אופה, אופה! מה קורה? מה זה? איזה משקיע אתה, ליעד, מה זה? לכבוד מה מתנה, ליעד? מה, ט"ו באב. מתי? היום? כן, יום אהבה. יא, איזה משקיע אתה, מאמי, למה לא הבאת לי גם דובי? הבאתי לך כפרה, הנה דובי, מה? הוא קנה לנועם, ליום אהבה. מה, תגיד לי? תראה איזה משקיע. אתה מזכיר לי אותי שהייתי זה, בגלל שלך. צעיר, ומה קרה עכשיו? מה זאת אומרת? איפה המתנה שלי ליום אהבה? מה, ליעד, נהיית לי דודו אהרון? כן. מה זה הפרדים האלה, אח? יא, איזה מהמם. משה פעם לא ידע מה זה מתנות, מה זה יום הולדת, חג האהבה. לא היה לו את זה. לקח לי הרבה זמן ללמד אותו. אנחנו כל השנה יש לנו יום אהבה, כפרה עלייך. אבל עזוב, הוא שכח, נו, מה זה משנה? הוא לא הביא לי. אמי, אבל לא קנית לי דובי, תראה לי מה הבאת. מה, את דובי? איפה תשימי דובי? יש לך מקום בבית? גם, איזה השקעה, ליאת. תקחי את זה, אני אביא לה את זה. וואי, גלית, אם הייתי יודע שהיא מתלהבת ככה מדובי, הייתי קונה לה אני יותר גדול, כאילו. מאמי, אתה צריך לזכור ימים כאלה. מה אני אעשה? את מבקשת ממני דברים עכשיו בזה, כשאני... לא, בסדר, אני רק... חלה ראש שלי במקום אחר. נועם! מה? בואי רגע! מה, יאירה? את עושה עירה. מה קורה? תראי, יש לי הפתעה בשבילך, הבאתי לך חבילה. אני נראה כמו אנשים שמוכרים. איזה חמוד! זה לבוקר טוב וזה ליום אהבה. לבוקר טוב? יא, איזה חמודים אתם. משה, איזה כיף הגיל הזה. אה? בסדר, אני אומרת, גם שבוע הבא זה בסדר לקנות לי משהו. לא משנה מה. את יודעת שאני בכלל עכשיו הראש שלי במקומות אחרים. בסדר, אבל יכולת לראות שזה ט"ו באב. את יכולה להביא לי את המתנה שלי, בבקשה? לא, לא, אבל רגע. אני רוצה לצלם. אבל רגע, אני רוצה שאבא יקנה לי גם את זה. ט"ו באב, נו, באמת, גלית. לא יודעת מה היה לאימא שלי, אבל היא ממש קינתה, כאילו, מה הלו"ז? לא קצת אהבת לדובי, כאילו? לא, אני אוהבת. מה, מזה זה... בסדר, הכוונה, אבל מה דובי, באמת? זה הקטע של היחס, שהוא זכר שיש יום אהבה. כאלה אני אוהבת. כל הכבוד. אחלה ליד. את יכולה לשים את זה עליי. קחי. אני אסתדר עם האהבה של הדגים שלי.